פשוט הציבור, ערוך השולחן העתיד, שאל האם לומדים את מצוות בניית המקדש מהפסוק ועשו לי מקדש, ופסוק שכן לא תדרשו. וענה שאת המצווה לומדים מהפסוק ועשו לי מקדש, והפסוק של שכן לא תדרשו הוא בא בהלכות מלאכים מצד מתי הזמן של הבנייה של המקדש, כן, שלוש מצוות ניצבו ישראל. ועוד אני אומר, כן, בדיוק. ועוד אני אומר, דענה יקרא ידי לשכנות ודרשו, והיה המקום אומר, מוכרח לעניין אחר. ויש לשאול שאלה גדולה. כיוון שהתורה גזרה כשיבואו לנחלה זה ירושלים, שיבנו בית המקדש. ודוד המלך הלושם, כשכבש ירושלים יד היבוסי, רצה לבנות בית המקדש לפני שנצטבו על זה. אם כן, למה באמת לא הניחו הקדוש ברוך הוא? כמובן בספר שמואל, שאחר שכבש ירושלים, הביא את אהרון ורצה לבנות את בית המקדש, שלח לו השם את נתן הנביא שהוא לא יבנה, ובנו שלמה יבנה. והרי כבר ציווה השם שאחר שבוא לירושלים יבנו את בית המקדש. זאת השאלה. והתשובה לדוד הייתה, דמים רבים שפכת וגומר, הנה בן נולד לך, הוא יהיה איש מנוחה. והניחותי לו מכל יבא וגומר. ולכאורה, מה בכלל ששפך דמים רבים? כן, שאלה ידועה. הלו כל מלחמותיו עשה כתורה. כאילו, דוד לא היה בסדר. דלת רבית במרכבה, כל דמים שפך. כי תצא למלחמה, פרשת שבוע. עונה הפירוש כן, וכך השיבה הקדוש ברוך הוא, שאני כתבתי בתורה אחר אל המנוחה ולנחלה, והניח לכם כל כך מסביב ישבתם בטח, ואחר כך והיה המקום. ולזה אמר לו, דמים רבים שפכת, ואף כי ניצחת. מכל מקום, לא זהו המנוחה שאמרתי והניח לכם וגומר וישבתם בטח, שישיבתך בטח עדיין, שהרי באמת גם אחר כך היה לו צרות מאבשלום ועוד צער, זה מאוד מעניין. אפילו הצער הפרטי ביחס לדוד, זה צער כללי או חוסר מנוחה כללי ביחס לעם ישראל, כי זה בית המלכות. ובנך יהיה איש מנוחה, והניחותי לא יגומר. כלומר, עליו כתבתי להניח לכם כל אוהבים מסביב, שבתם בטח, ולכן הביאו הרמב״ם והסמג, שם פסוקים אלו, אבל עיקר המצוות עשה הוא מבעשו לי מקדש, ושכנתי בתוך ה... אז בעצם... לא אוהבת את התירוץ, אבל למה דוד לא עשה את זה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה שאת הבית יבנו רק אחרי המנוחה והנחלה, והמנוחה והנחלה זה רק בימי שלמה. במינים אחרות, דוד לא עשה מספיק דם כדי שיהיה בזמנו מנוחה. כשהוא גמר את הדם, אז הייתה מנוחה אצל בנו של מנוחה. זה אחדו מה שאנחנו מבינים. כי מה השאלה שהוא שאל, הרי עם הדמים שהוא עשה את זה, נהיו כעוד. זה המלחמה לא בכלל, אז מה רוצים? למה לא לדעת?